דלק הסלעים, השלישי שלחדתי ביצר. אני הולך לשחרר אותו עכשיו חזרה לטבע. חמודי, תן חיוך לפני שאתה טס. יופי, איזה מתוק אתה. הצור ממש חמוד, אבל תוקפני, אתם רואים? יודע להיות תוקפני. מסוכן. טוב, בוא נפתח לו. ולהתראות, ישר הוא רץ לתוך המערה. איזה יופי. הנה. זו, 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 זו מהפתח. אולי יוצא לצאת. אם הוא לא מוצא את עצמו פה, הוא יוצא. דלק. הנה, הוא נכנס לתוך איזה חור, לא מתאים לו שם. משום מה.